נשלים את פרשת השבוע שקראנו. הקדוש ברוך הוא אומר, ואני מביא מבול מים על הארץ. יש כאן הדגשה על העונש שדור המבול, הקדוש ברוך הוא רוצה עם מים. רש"י מסביר שם שמים היו רותחים כדי לרותחים, כאילו רותחים לאנשהו. אבל אני רוצה על המילה הזאת שהקדוש ברוך הוא מדגיש מים. אני מביא מבול על המים. בפסוק ז' כתוב, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחט כל בשר אשר ברוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יקבע ולא דגים בים. למה דגים בים לא? ואנחנו, כתוב להשחית כל בשר. מדוע להשחית כל בשר? כי כתוב בסוף פרשת בראשית, או כאן, כי שחית כל בשר מרש"י בפסוק י"ב, אפילו בהמה חיה ועוף נזקקים לשינה מינם. בית הלוי מסביר כאן נקודה מאוד חשובה. אנחנו נדבר על שתי נקודות. נקודה אחת, למה יש הדגשה על המים, זה נשאיר עוד מעט, אחר כך נסביר את זה. קודם נסביר על השאלה, מה זה השחית כל בשר? בית הלוי עומד ומסביר כאן דבר חשוב מאוד. פה אנחנו רואים שמה זה חטא? חטא זה קרינה. החטא משפיע על הסביבה שלו. וככה אנחנו גם רואים בזה שכתוב במשנה, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. המקום נהיה מושב לצים. למה? עשו כאן חטא. יש קרינה. לעומת זאת גם בקודש. בהר סיני הייתה ירידת השכינה פעם. זה נשאר שם רושם. לכן כתוב בכל יום בת קול יוצאת מאחורי מחרזת ואומרת אוי לבריות בלבונה של תורה. ומסופר בסיפורי החסידים שפעם בא צדיק גדול לאיזה מקום והוא שאל, אני מריח כאן ריח של קדושה, מה יכול להיות כאן? באיזה שדה פתוח היה שם ריח של קדושה, מה קרה? הלכו וביררו, מצאו שהייתה שם סוכה, שיהודי בנה שם סוכה והרושם של הקדושה נשאר, הוא הרגיש את הריח של הקדושה. יש למעשים שלנו ריח. לכן גם כתוב שלעתיד לבוא, זאת אומרת, זה ריח של קרינה, האמת היא זה קרינה, יש לזה ריח רוחני, כתוב שלעתיד לבוא. ואחורי ישראל שלא אותם אותם של חטא עתידים לתת ריח טוב שנאמר, הוא ריח לו כלבנון. אבל פה אנחנו מדברים על קרינה, וזה מסביר, ואנחנו יודעים בלס וגס, התרנגולים מושפעים, אין שם לידות. רואים את המציאות הזאת שבעלי חיים מושפעים מבני אדם. במקומות שבני אדם פותים, גם בעלי חיים פותים, וזה קשה מאוד להבין איך זה יכול להיות, אלא אם כן זה קרינה. ועוד יותר קשה להבין את האדמה. רש"י אומר משחיתם את הארץ, אפילו ג' טפחים שעומק המרכשה היה צריך גם כן למחות. כי האדמה סבגה טומאה, כמו שהזכרנו קודם את העניין הזה. וגם כתוב, מי מעיד על אדם על החטאים שלו? קורות ביתו ואבני ביתו מעידים עליו. שנאמר כי אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ תעננה. אנחנו רואים שחטא זה קרינה, לכן זה משפיע גם על העניין הזה של בעלי החיים, ולא רק על הבעלי חיים, אלא גם האדמה סבגה טומאה. האדמה גם כן נספגה בחטא, ולכן היה צריך למחוק את האדמה הזאת גם כן. היום אנחנו רואים את זה בבבל, נספג שם טין בשטח של 600 קילומטר, 630 קילומטר על 160 קילומטר רחב. שם הם מצאו את הטין של המבול, כנראה שזה נסחף לשם הכל. בבבל יש יותר להשפעה של החטא, שזה כבר נמס בתוך המים. אז אולי זה... אז זאת אומרת, יש קרינה, חטא זה קרינה. ומכיוון שהחטא זה קרינה, זה משפיע גם על בעלי חיים וגם על האדמה. וזה היה מבול. עכשיו, מה צריך להיות? מים. למה מים מתקן את זה?
למה דווקא במים? כל במים. הרמב״ם אומר, הרמב״ם שאל בהלכות מקוואות, מה הטעם שאדם נכנס למקווה ונהיה טהור? איך הוא נהיה טהור? על ידי המים. מה, טומאה וטהרה זה לא לכלוך פיזי שיורד על ידי מים. אז למה המקווה עוזר? אומר הרמב״ם, כיוון שטבל במימי הדעת, הרמב״ם קורא למים מימי הדעת, שצריך להתבונן במים ואז זה עוזר. שכאילו מביא ראיה לגבי קודשים, שטבל ולא חשב, זה לא מגיע לעצמו את הטהרה, זה לא משנה אני הטהור. אז כך אומר שרואים שמימי הדעת זה תלוי בכוונה. עכשיו אנחנו ננסה להבין כאן קצת יותר את הנושא הזה של מימי הדעת. מה הכוונה? והפסוק מדגיש מים על הארץ, וכתוב עוד יותר, במשנה, במסכת אבות, כתוב כך, אף הוא ראה גולגולת שצפה על פני המים, או שם עוד פעם מודגש תמיד מים, המהר"ל שם לב למילה על המים, על צפה על פני המים, ושואל מדוע יש הדגשה של פני המים. אז פה אנחנו ננסה להבין כמה וכמה, מדוע המבול מים. מה זה מים? מה החשיבות של המים? בימי הדעת, דבר ראשון, מים זה, על פי תורת הקבלה, זה חסד. כשאדם חוטא כלפי הקדוש ברוך הוא כפוי טובה, העולם חסד ייבנה, העולם כל כך מלא חסד של הקדוש ברוך הוא, והמים זה אחד החסדים של הקדוש ברוך הוא הגדולים. לכן, אם אדם חוטא, אז הוא ננש במים. במים יש גם כן שני סוגי מים. מים חיים, זה מים שפורצים מן האדמה והם חיים, חיים. לא רק זה שזה כל הזמן בלתי פוסק, אלא גם מחיה את הצמחים, מחיה את האדם. המים זה בלי מים אפשר להתקיים. זה דבר אחד. דבר שני, יש מים שנקראים מים מתים, מים כבדים. המים גם מסמלים לנו את העונש. מים כבדים שמשתמשים בזה היום רק לפצצת אטום. את המים הכבדים האלה, כי זה מים האלה מתים. אי אפשר לשתות אותם, אם שותים אותם להורג את הבן אדם ואת הצמח. המים הכבדים זה לא. יש לנו דוגמאות, סדום שחטאו, כוסו על ידי מים של מים כבדים כאלה. אומנם זה לא בדיוק אותו מים הכבדים של האטום, אבל גם המים של יריחו, של סדום, הם מים כבדים. אדם קשה לקבוע במים, כי המים כבדים ואדם צף עליהם באופן טבעי, הם פולטים את הדם למעלה. יש שם מאוד לקבוע בפנים, כי המים כבדים כל כך מרים את הדם. ומים כבדים, זה נקרא ים המוות. זה אומר לנו שחטא הורג, חטא הורס. אנחנו כעת ניגש לכמה דברים שחשוב שנשים לבולים. מים, אנחנו מרגישים שהמבול היה מים, א', הסברנו. אדם פגע בחסד האלוקי, היה כפוי טובה, אז הוא נענש, הפך כמו שחז"ל אומרים שרשעים הופכים את מידת החסד לדין, שהם הופכים את הדבר שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם, ליהנות מזה, להשתמש בזה, ולחיות בזה, ואם הוא פוגע בזה, אז זה הורס אותו. עכשיו ניכנס קצת יותר לטבע של הדברים. מימי הדעת, המים באים ללמד אותנו, מים מלמדים אותנו, כמה וכמה דברים. דבר ראשון, המים, יש בהם ניסים גדולים מאוד, שזה משנות דרך הטבע. אחד מהדברים זה שהמים מטפסים, תמיד המים מזורמים למטה, בגלל שכל הזמן תמשיכה מושך אותם למטה. אבל כדי שהצמחים יצמחו ויגדלו, איך הצמחים יגדלו? סידר הקדוש ברוך הוא את העניין הזה של נס כזה, שהמים מטפסים בצינורות דקים, זה נקרא קפילריות, שהם זזים למעלה. יש עוד נושא שכדאי להבין. הרגע שאמרנו שהחטא מקרין, אז המקווה יש לזה הסבר פשוט, למה זה מועיל? ידוע היום שמים עוצרים קרינה. אמנם מדברים על קרינה אטומית, רדיואקטיבית, שזה המים עוזרים, כמו העופרת שיוצרת, גם למים יש, ומסביב לכורים האטומיים יש מים. זה לא רק לצנן את הכור האטומי, אלא גם לספוג את הקרינה.
לכן הדגים שבים לא מתו. מדוע הדגים שבים לא מתו? כי זה כאילו המים הגנו עליהם מהקרינה של החטא. אסור להתחבר עם רשע, כי זה מקרין את האדם השפרה. אבל הדגים לא היו בהשפעה הזאת, כי המים חיסו אותם, ולא קיבלו השפעה מהקרינה של החטא שהייתה על היבשה. לכן רק רשע בחרבו מתו, ולא הדגים שבים, כי להם זה היה מוגן על ידי הזה, וזה גם מסביר למיקווה, למה האדם שיורד. תשובה, יש עניין של לעשות תשובה גם על ידי תפילה במקווה, וגם עוזר את התפילה לתשובה. איך זה עוזר בכלל לתשובה? אל אדם נכנס לתחת המים, הוא מתנתק מן האווירה שמסביבו, הקרינות של החטאים שנמצאים באוויר לא פועלות על אותו רגע, אז הוא יכול לצאת טהור יותר. זה נקודה אחת, אבל פה אנחנו נסביר עוד יותר את הנושא של המים, שצריך להבין את המים. התפילות של הגשם שאנחנו מתפללים, בשבוע הזה אנחנו נתחיל הרי להתפלל על הגשם, צריך גם להבין את חשיבות הגשם. אז כתוב, אחד מהדברים שהגשם מלמד אותנו, כתוב, ירוב כמטר לקחי, תזל כתל מפי שיש, שמשה רבינו מקשר את הגשם עם ההוראה של התורה, כי הגשם מלמד אותנו לראות את הקדוש ברוך הוא. איך? כתוב, להמטיר על ארץ לא איש, אומר המדרש, להמטיר על ארץ לא איש. מה הכוונה? אומרים לי, איוב, אתה שואל איפה הקדוש ברוך הוא, תסתכל את ההשגחה הפרטית של הגשם. הגשם, במקום שיש יותר אנשים, מתרבים הגשמים, נפחת מספר אנשים, מתמעטים הגשמים. הגשם הולך גם לפי מספר האנשים שבמקום, זה להראות לנו את השגחה הפרטית שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הגשם לפי הצורך שאנחנו צריכים, זה דבר אחד. דבר שני, יש פלא גדול. היום אנחנו יודעים דבר מאוד מאוד מעניין. בגמרא יש מחלוקת מאיפה בא הגשם. הבלזר אומר מהאוקיינוס. אנחנו יודעים שהמים כל הזמן מתאדים, נהיים מפוזרים. האטומים נהיים קטנטנים מאוד כי זה נהיה עדים, והעדים הם קלים, ולכן מטפסים באוויר של האטמוספירה ועולים למעלה, שם הם מתקררים, מתכווצים ביחד, ואז הם מקודים יותר, יודעים כמו גשם. ככה אנחנו למדנו בבית ספר, איך הגשם בא לעולם. אבל זה לא פשוט, חז"ל אומרים שמפתח של הגשמים בידי הקדוש ברוך הוא. אנחנו עכשיו נבין את זה לפי מה שאנחנו יודעים. אבל איזה אומר, מאוקיינוס, זה מובן. רבי שיעור אומר, מהשמיים, לא הבנו מה הכוונה מהשמיים, גשם מהשמיים, אני חושב שגשם בא מהאטמוספירה, מה זה מהשמיים. היום אנחנו יודעים, בדקו את המים של הגשם, גילו דבר מדהים. 50% מן המים של הגשם זה מים שבאים מהאוקיינוס. 50% מהגשם זה בא מהחלל. מה הכוונה מהחלל? הכוכבי משביט, הקומטה, הוא לא קרח. חלקים, יש שם אלפי אלפי או מיליונים של שביטים מסתובבים בחלל, ומדי פעם מתפוררים חלקים מהם, והם נקלטים באטמוספירה. זה המטאורים שאנחנו רואים. יש מטאורים שהם גושים של מתכת, של אבן, שזה משהו אחר. אבל הרבה מאוד מן המטאורים זה חתיכות קרח אדירות שבאים לתוך החלל, והם נשחקים באטמוספירה ונמסים והופכים להיות אחר כך גשם. בדיוק 50% בא מהחלל, 50% מהאוקיינוס. ככה גילה את זה יהודי אחד שומר תורה מצוות שעובד בתחנה מטאורולוגית בבית הגן. הוא אמר, תראו כמה זה יפה, 50-50%, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל דבר אחד צריך להשלים על דבריו. איך זה יכול להיות שכדור הארץ לא מתמלא מים? אם כל הזמן נכנסים כדורי מים, בשם הקרח, נכנסים לכדור הארץ, איך זה שהכדור הארץ לא מוצף מים? רואים מכאן דבר מדהים, שבדיוק אותו כמות שנכנסת מהחלל, מתנדפת חזרה לחלל. לכן תמיד 50% בא מהחלל, זה בא להראות לנו עד כמה השגחה פרטית של הגשם. ולכן באמת הגשם נחשב כאחד הדברים המעוררים אותנו, אם אנחנו מסתכלים איך שהגשם קיים,
אז זה ממש נפלא. אבל לא רק הגשם, אלא כל השם על המים. קולו של הקדוש ברוך הוא כאילו מדבר אלינו מן המים. איך הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו מן המים? על הגשם כבר הסברנו. מפתח של גשמים בידו של הקדוש ברוך הוא, וזה למדנו קצת בעניין הזה. עכשיו אני רוצה להסביר מה הפירוש קולו של הקדוש ברוך הוא על המים. אחד מהדברים שרואים עונשים של ההיסטוריה, העונשים גדולים היו של מים, מבול מים, סדום הייתה חרבה במבול של אש, אחר כך כוסתה במים, אטלנטיס גם כן מים, ויש מי שאומר שגם בדור הפלגה נענש אחר כך גם כן במים, ויש גם מים, אבל קולו של הקדוש ברוך הוא נשמע במים. אחד מהדברים הנפלאים שקרה בתקופתנו, לפני קצת יותר ממאה שנה, לפני 103 שנים, הקדוש ברוך הוא דיבר אלינו מתוך המים. מה היה? תחילה אנחנו צריכים להסביר פסוק באיוב, באיוב ששאל את הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין איך אני נענש, אני מקבל מכות, צרות, איך אני נענש? הרי אני צדיק גמור, איך אני נענש? לרוחב מים במוצק, ולי הוא אומר לו, אתה שואל איפה יש לך פתים, זאת אומרת, אתה טוען שאם אתה נהנה, סימן שלוש לך, ולכן יכול לקרוא שאתה צדיק גמור וסובל. אבל זה לא נכון, תסתכל על המים, מה תסתכל על המים? רוח המים במוצק. המים כמו כל חומר אחר, חוץ מהנס הגדול שקורה, שכל אחד יכול לראות אותו בעיניים, אם ישים בקבוק זכוכית מלא מים בפריזר וזה יקפה ואז הבקבוק יתפוצץ. למה? כי המים מתרחבים. וזה פה יש רוחב מים במוצק. כל חומר בעולם, כשאתה מחמם אותו הוא מתרחב, ואז הוא נהיה קל יותר, כי הנפח הולך על גבול המשקל. ואם אתה מקרר אותו הוא מתכווץ ונהיה כבד יותר, ככה גם המים. עד שמגיע לארבע מעלות צלזיוס, כשמגיע לארבע מעלות צלזיוס נהיה נס. המים מתרחבים, וכשהם נהיים קרח, הם קלים ב-20% יותר מהמים. הנפח של הקרח הוא פחות שקל ב-20% מהמים. למה? כי הוא מתרחב. אז אמרו לאיוב, מה אתה שואל את הקדוש ברוך הוא? רוח המים במוצק, תראה את המוצק כשזה מתרחב, והמים כשהוא נהיה קרח, הוא נהיה רחב יותר, זה היה שמיכה פרטית, למה זה באמת ככה? שאם לא היה ככה, לא היה מים, לא היה כלום, היה רק גוש קרח אחד גדול כל כדור הארץ. למה? המים מתקררים כל הזמן, ואז הם יורדים, נרדמים כבדים יותר ויורדים. כשמגיעים לארבע מעלות צלזיוס, הם קלים יותר ומטפסים חזרה למעלה. וככה זה כל הזמן מחזוריות כזו, שהמים יורדים למטה ועולים למעלה, מתחממים, יורדים, וכל הזמן חוזרים מתחממים. עוד יותר חשוב, כשיש קור עצום בחוץ, המים העליונים קופאים ונהיים שכבת קרח. והשכבת קרח הזאת מגינה על המים שתחתיה, והיא שומרת על הדגים, על המים שיהיו אותם, שומרים את הקרח, וזה מה שאמרו לאיוב. זאת אומרת, תסתכל על הקרח, תראה את הקדוש ברוך הוא. ממילא נוכל להבין את קולו של הקדוש ברוך הוא דיבר עלינו מן המים. מה היה? מאה ה-19 הייתה מאה של כפירה. למה? הרבה פטנטים התגלו לעולם, הם לא קראו את פרשת השבוע בזוהר. פרשת השבוע בזוהר כתוב על הנושא של פרשת השבוע, שנת 600 שנה לחיי נוח, נפתחו מעיינות תוהו ובוהו וגשם מארובות השמיים. הגשם יורד מארובות השמיים ומעיינות. אומר הזוהר הקדוש שבשנת 600 תר"ש, שזה היה 1840 למניין הגויים, יפתחו שערי החוכמה ותרד חוכמה אדירה לעולם כדי להכין אותנו לימות המשיח. והנה האנשים, במקום להתפעל מגדלות החוכמה שהקדוש ברוך הוא גילה לנו אז, התחילו להבין בעצמם וגידלו את כל מיני פטנטים וכותבים בעצם ידי, עד כדי כך שהם כפרו בקדוש ברוך הוא, אמרו, אבא לנו חומרים וזמן נבנה לכם אדם. המדענים של המאה ה-19 היו ממש מטופשים ואמרו, מה יש לנו כבר לגלות יותר? מסכנים המדענים של המאה ה-20 לא היה להם מה לגלות. כל חוקי הטבע התגלו, ואנחנו היום במאה ה-21 ואנחנו רואים שעוד לא יודעים כלום.
אבל הכפירה הייתה מאוד גדולה, הטכנולוגיה התפתחה מאוד חזק, דרמטית, ואנשים איבדו את השיקול הדעת שלהם, ורחמן הליצן, בנו את האונייה טיטאניק. האונייה טיטאניק היא אוניית הכפירה, על שם האליל טיטאן. טיטאן זה היה אליל, עבודה זרה אליל, שלחם נגד השמיים. ועל שמו בנו את האונייה הזאת, ובצידו כתבו, אין אנחנו צריכים לא רב ולא איש דת. הקפטן דיבר נגד אלוקים ואמר שאי אפשר להביא את האונייה שלו, אפילו אם ירצו, שופטי שמיים להגביה לא יכלו. מיד בהפלגה הראשונה, האונייה הזאת טבעה עם אסון נוראי, 1,500 איש איבדו, קיפקו את חייהם, כי כיוון שהייתה גאווה גדולה, הם האמינו ש... שהאונייה הזאת לא תטבע, למעלה לא היו סירות הצלה מספיק, ו-1,500 איש לא היה להם מקום בסירות הצלה וטבעו עם האונייה. זה היה אחד האסונות הגדולות בהיסטוריה, שהזכר של זה לא ממש מהזיכרון הכללי של האנושות, טיטאניק. חשבון כאילו אמר להם, אתם כופרים, אתם חושבים שהכל בידכם, הקרח ילמד אתכם, המים, כמו של הקדוש ברוך הוא דיבר איתו מן המים. זו נקודה אחת מאוד חשובה שצריך לזכור כאן. זה דבר ראשון. הדבר השני שאנחנו צריכים פה ללמוד, והוא מה זה מים. היום, יודעים היום, וגם פה אתה יכול לראות את הדיבור האלוקי איתנו דרך מים. גוף האדם, יש בו 75% מים. גוף האישה פחות, כי היא דין, הגבר הוא חסד, ולכן המים תופסים מקום יותר רחב לנפח של הגוף שלו. לעומת האישה שהיא דין, יש פחות מים, פחות חסד, יש לה את התכונות שלה. אבל המים היום, אנחנו גילינו את הסוד של הקדוש ברוך הוא, איך הוא מדבר יותר על המים בצורה מעניינת מאוד. יפן מתגלה, אני ראיתי סרט רוסי על השפעת המים בעולם, כמה מים מושפעים, משפיעים ומושפעים. מצאו ככה שאם אתה מדבר ליד המים דברים טובים, אז המים מושפעים וכשאתה מקפיא אותם הם קריסטלים, יוצרים צורה של קריסטלים. חלילה, אם מדברים דברים לא יפים ליד המים, אז המים האלה נרסים, הקריסטלים, לא נוצרים קריסטלים אלא נוצרים הריסות, זה הורס. פה אנחנו רואים מה המעשה טוב משפיע על העולם, ומכיוון שהמים זה דבר מאוד חשוב, לכן אנחנו יכולים להבין למה צמחים, כשאתה מדבר דברים טובים לי על הצמחים, מוזיקה, אתה רואה השפעה, וכשהבעל הבית של הצמחים מדבר על אדם מרופא או שקר, הם מזדעזים. היום שאפשר לבדוק את הצמחים על ידי, הם מכשירים כמו גלבומטר, זה מכשיר של, שמגלל את ה... זאת אומרת, המכשירים של, קוראים לזה, גילוי האמת, מכשיר למדוד את האמת. היום אפשר לדעת כשאדם שקרן הוא מתרגש. זה רושם, מכונת אמת זה נקרא. מה הכוונה מכונת אמת? אתה קושר את זה לגוף של האדם, וכשאדם אפילו השקרן הכי גדול, כשהוא משקר, יש איזה זעזוע וזה עולה, על הנרשם תנועה חזקה יותר. מישהו פעם חיבר את זה לצמח, את המכשיר הזה, מה שמכשיר מכונת האמת, הוא חשב שיראה דברים מעניינים בצמח היבש, היה שם משקע אותו, הוא חשב שהזרם החשמלי יגבר, הוא פתאום רואה לא, כמו בושה שאדם מתבייש, אז יורד הלחץ דם, יורד שם הרף ירד, ואז הוא התחיל להבין שזה לא נכון מה שהוא חושב, אלא ואז הוא גילה שהצמחים באמת מלא רגשות. כל שכן, גוף האדם. אם אנחנו רואים שהמים שבתוך הצמח, ואנחנו יכולים לראות היום,
מים שאתה בירכת עליהם והשקעת בהם צמח וצומח הרבה יותר טוב. מים שקיללת על ידם, הדיברו דברים לא יפים, לא צומח. זאת אומרת, רואים ככה מפורש את העניין הזה, שהמים מושפעים, ממש מושפעים ממה שאדם עושה. אם כך, זה מובן, אם אדם מדבר תפילה, הגוף שלו מלא מים, אז זה משפיע על המים שבגוף שלו. הוא מדבר דבר לשון הרע חלילה, או דברים אחרים שאסור לומר אותם, הוא הורס את המים שבתור את הגוף שלו. זאת אומרת, המים עושים. לכן אני חושב שכתבור כאן עבר, אני מביא למבול מים על הארץ. המים ילמדו אותנו כאן. וגם כן, הרמב"ם שאומר שהמקווה זה מימי הדעת, זה ממש באמת, המקווה זה באמת מים שמחוברים לאדמה, הם יש להם יותר כוח יתרה, ואכן הצמחים שיש בהם אחוז גבוה של מים מושפעים מההתנהגות של האדם שסביב אותם, וכל שכן האדם מהמעשה ההוא שלו, מהתפילות הטובות שלו, לפחות מחלל חטאי הדיבור שלו. ופה אנחנו רואים על זה דיבור, כמה חשוב הדיבור. על המים, על כמה שהוא משפיע על המים. זה מה שאנחנו כאן למדנו מהנושא הזה של המבול מים. ולכן גם אסור להיות קשור עם רשעים, כי החטא מקרין החוצה. מכיוון שאנחנו יש לנו מים בגוף, והמים מושפעים תמיד מהסביבה, איך שמתנהגים סביבותיו, אז זה הורס את הגוף של האדם, וגם יכול להרוס פיזית. אם אנחנו נבין טוב, מה קורה שתייסרך רעייתך ובשבותך תוכיחך, כשהנביא ירמיהו אומר שם, תייסרך רעייתך, שהמציאות של החטא היא הורסת לבן אדם. זה היום משהו יותר מומד, שהגוף שלנו בנו ממים, והמים האלה מושפעים ממעשים הטובים ולהפך ממעשים הרעים, אז זה מובן מאוד, למה כל מצווה מחזקת גם את מבחינה גשמית את האדם, ולמה הפוך. וגם אנחנו יכולים להבין מה שאנחנו רואים, הכל יפה לבשמים. כשאנחנו קודשים את הפסמים של בית המקדש לקטורת, אז כתוב שם, הטבע אומר, הטבע, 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 הטבע. למה? כי הכל יפה לפסמים. מה זה הכל יפה לפסמים? כן. הכל משפיע על האטומים של המים שנמצאים בתור הפסמים, ואלה מוסיפים לריח אכילה. איך אמרנו שהכל קשה ליין, כתוב כשהוא מודד את המיינות של המקדש, לא היה מדבר, כי הכל קשה ליין, מה זה יכול להיות שכל קשה ליין? לפי איך שהקטע, אנחנו מבינים היום את סוד המים, אז נפלא מאוד. לכן הקדוש ברוך הוא מדגיש שהמבול יהיה מים כדי שנסתכל על התוצאה שלנו. וגם הקדוש ברוך הוא רצה יותר מזה כנראה, הוא השאיר לנו גם את החול, מה שהזכרתי לכם קודם, שבעיראק מצאו בתוך האדמה שפרה של 3 מטר אור של טין, שזה בא ממים. טין זה חול ששוקע במשקעים של נהר או משהו שסוחף איתו, או בחול של ים. ‫טין זה משהו ששוקע, ‫מצאו את זה בעיראק. ‫הצעה כזאת אנחנו ללמד אותנו לדורות, ‫כמו שים המלח, ‫ללמד לדורות מה החטא עושה, ‫דווקא דרך המים מלמד אותנו, מים. ‫אז ככה זה גם הכל זה. ‫אז לכן פרשת המבול ‫היא פרשה נצחית, ‫שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו ‫דרך הפרשה הזאת, את היסוד הזה, שאדם הופך במו ידיו, תייסרך רעתך ומשורתך תוכיחך. אדם בעצמו הורס את עצמו. וכשהדברנו כאן עם הטובים של המים זה מובן מאוד.
אבל אנחנו נעשה קצת עוד, נוסיף משהו כאן לנושא של הישב. יש חימאי, היה חימאי בשם ליביך, היה עוד חבר מפורסם, שהוא רצה לטעון שהישב זה נוזל מיוחד שהקדוש ברוך הוא בנה אותו, ייחד אותו להשקות את הצמחים. מדוע? כל מים שאנחנו משתמשים להשקות, וזה חשוב שנזכור שאנחנו צריכים להתפלל לגשם ולסמוך על התפלת המים, כי התפלת המים חוסר מינרלים שיש באופן טבעי בגשם. מי הגשם יש להם בהתפלת המים, מה שאנחנו היום, ישראל מובילה בהתפלת המים. אבל צריך להיזהר לא לסמוך על זה יותר מדי, כי מים שמותפלים חסר, זה ממש בלי שום מינרלים, זה מים טהורים מדי. אין שם מינרלים, הגוף שלנו יחסר. אולי יוסיף את זה בצורה מלאכותית, אבל זה לא חשוב כל כך. אם המים יהיו יותר מדי מהמותפלים של ישראל, זה יכול להיות סכנה לבריאות. המים האלה, אבל כשאתה שופך, לפי דעתו, מים לאדמה, אז אם זה מים של גשם, הם לא לוקחים מהאדמה דברים שחסרים לצמחים, אלא להפך, הם משאירים מה שנשאר להם שם בתוך האדמה ולא לוקחים את זה איתם. ואני לא לוקח כל מים שבעולם, לוקח את זה איתו, חלקים שהצמח לא צריך אותם. אומנם מצד אחד הוא נותן מים לצמח, וזה חשוב מאוד. מצד שני אומר, הוא לוקח איתו חומרים שהצמח צריך אותם. וזה גורם לצמיחה יותר מופחתת, לא באותה מידה של הגשם. זאת אומרת, זה דבר שמופלי אומר, מה פתאום? למה הגשם שונה מכל הממות שבעולם? זה מגיע למסקנה שרואים שהגשם מוכן משמיים להיות המצמיח של הבריאה. הוא משקה את הבריאה והמצמיח של הבריאה. לכן באמת יש לי את התכונה הזאת שהוא שונה מכל הממות שבעולם. אז שוב אבל למדנו כאן את הנושא של הגשם. עוד חשוב לנו לדעת עכשיו רק על המים בכלל. אנחנו אומרים כי הוא על ימים מסעדה ועל נערות יכון עליה. כשברוך הוא ברא את העולם, כי הוא על ימים מסעדה. רוב המים בעולם הם בים, כי הוא על ימים מסעדה. ושם גם כתוב, וחל, וישעיהו הנביא אומר, וחל בשלים עפר הארץ, שיש כדור הארץ שליש ליבשה, שני שלישים ימים, זה בערך פחות או יותר היחס של בין היבשה לבין הים. זה שליש ושני שליש, המים זה שני שליש, גם בשלים שני, למה? הים מספק לנו את החמצן. על ידי האצות והדורות, זאת אומרת, הצמחים לוקחים לנו את הפחמן מן האוויר, באמצעות ערוץ הפחמן שאנחנו בעלי החיים והאדם פולטים, אז זה לנו חמצן נקי. בימים יש את הצמחים האלה שהם חיים על פי החמצן הזה, שהוא דוב תחבוץ את הפחמן ומעוזרים לנו את החמצן הנקי, זה אחד. יש לנו שם גם כן את הבלימה. המקום היחידי בכדור בעולם שיש מים זה כדור הארץ, כדאי שנזכור את זה. כי הוא היה למי יוסדה ונראות אחד עליה. אין מים בעולם, מקום אחר. יש קרח או עדים, אבל מים זורמים יש רק בכדור הארץ. לכן הפסוק אומר, כי הוא על ימים מסעדה ועל נרות אחד עליה. המדענים אפילו היו אמרו שהמים כל כך חשוב לכדור, וזה פלא גם שיש בכדור הארץ מים כל כך הרבה. אז הם אמרו, צריכים לקרוא לכדור הארץ כדור המים ולא כדור הארץ. יותר מזה, אנחנו הולכים בכל יום רוקי הארץ על המים. דוקטור יהודה לוי, שליטה שהיה כאן ללמד, כתב בספר שלו, מה הכוונה? כדור הארץ זה הדבר היחידי שאנחנו מכירים, שהקליפה שלו מקומטת כל כך, שיש מקום לאוקיינוס. האוקיינוס מגיע עד 10 קילומטר עומק. למה? כדי שמיים יוכלו להיות בפנים ולא ישטפו את כדור הארץ.
כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, יקבעו המים מטר פני השמיים, אין לו כל אחד. אני לא חסידי על כדור הארץ בצורה כזאת שיש לנו מקום לשמור את המים, את הימים. לכן הפסוק אומר כבר ימים מסעדה והנהרות יחנניה, ואנחנו הולכים כל יום אורכה הארץ על המים. שהקדוש ברוך הוא בנה את העולם שלנו בצורה כזאת, לכן המבול, מים, הקדוש ברוך הוא אומר, תראה את היד השם, תראה את הניסים, תראה את הטובה שלך, שאני נתתי לך, נתתי לך מים, ואם אתה לא עושה מה שצריך לעשות, אתה משתמש במים בצורה לא נכונה, בעולם לא נכון, המים גם כן הם חלק מן העונש.